משיגים רייטינג. חוויה רגשית, פנייה לרגשות בסיסיים ושימור המצב הקיים. הטלוויזיה, כשאני מדברת על חוויה רגשית, מטרתה לגרום לכם להפסיק לחשוב. לא להשעות את המחשבה שלו, להפסיק לחשוב ומיד. אדם חושב הוא אדם שלא קונה. אדם שלא קונה הוא אדם שאנחנו לא יכולים למכור לו קוטג'. אם אנחנו לא נמכור לאדם הזה קוטג' והוא לא יקנה קוטג', לא יהיה לנו כסף. אם לא יהיה לנו כסף, לא יהיה לנו שידור. ולכן אתם צריכים להפסיק לחשוב. מה אנחנו כן רוצים שיקרה לכם? אנחנו רוצים שתרגישו, שתעברו חוויה רגשית. אם תעברו חוויה רגשית, אתם תהיו מרותקים אל המסך, אתם תופעלו רגשית. שמתם לב למשל כמה פעמים, תוכלת בכוכב נולד זה הגיע לשיא, כמה פעמים בתוכניות אולפן כאלה של כישרונות וזה אומרים, זה היה מרגש, זה היה נורא מרגש. בוודאי, חייבים לרגש. ריגוש אומר שאתם תקנו. אני יכולה לספר לכם למשל שיש תוכניות שהן תוכניות מאוד חשובות. ומאוד מאוד אינטליגנטיות, כמו עובדה למשל, או לונדון וקירשנבאום, ששם גם כשהם עושים הרבה רייטינג מאוד קשה למכור פרסומות. כי המפרסם אומר, הבן אדם יוצא להפסקת הפרסומות תוך כדי שהוא חושב, והוא מפעיל חוש ביקורתי. למה שאני אשים את הקוטג' שלי כשהוא בדיוק נמצא במצב הכי פחות נכון לקנייה? שימור המצב הקיים. למה לשמר את המצב הקיים? הטלוויזיה לא מעוניינת להילחם בנורמות שלכם. אם היא תילחם בנורמות שלכם, אתם תכעסו עליה. אם תכעסו עליה, אתם תרצו לראות אותה פחות. למרות שלפעמים יש בינינו אנשים שאוהבים להתעצבן. אני למשל, באמת אחד מתחביביי זה לשבת מול הטלוויזיה ולצעוק עליה. אז איך משמרים את המצב הקיים? מה נדמה לנו שהמצב הקיים? נא להקל, האם זה אביזר נשי או גברי? זה אביזר נשי. אבל נעלי עקב התחילו כאביזר גברי. במאה ה-16, השעה הפרסי, נעלי עקב, הגיע לבקר באיטליה, באנגליה ובצרפת. הצולה שם ראתה את נעלי עקב, הכפרים התלהבו בטירוף, כי המשמעות היא שבעצם אתה מראה לנחותים שאתה לא צריך לעבוד, אז אתה יכול להרשות לעצמך לנעול נעלי עקב. וכך אתם יכולים לראות את לואי, המלך לואי ה-14, עם נעלי עקב אדומות ויפות, כמו בחורה מהמאה ה-21 לידו. מי הורה יותר טוב, גברים או נשים? נשים. בולשיט, לא נכון. ועדת שמיט היא ועדה שהוקמה והגיעה למסקנה שלמשל החוק שאומר שעד גיל 6 ילדים יועברו לחזקת האימהות שלהם, במקרה של גירושים במשפחה, הדבר הזה ישתנה. למה? כי יותר ויותר גברים נהיו מעורבים בחיי המשפחה, שיפרו את היכולות ההוריות שלהם, רכשו כישורים כאלה, והתברר שהם הורים לא רעים. לא רואים בכלל, פשוט כיום רובם אין להם זמן לעשות את זה. אבל אם גברים הם הורים פחות טובים, אז איך זה שאנחנו מרשים להורים לגדל ילדים? אז כנראה שהם לא הורים פחות טובים. והשאלה החביבה עליי, מי נוהג יותר טוב, גברים או נשים? נשים. נשים, עונות הבנות. והגברים מצטנעים בשקט כדי לא לקבל מכות. תראו, בואו נודה על האמת. יש יותר השמצות על נהיגת נשים מאשר על נהיגת גברים. המון פעמים על הכביש, גבירותיי, אתן שמעתם מי נתן לך רישיון ילדה, מי נתן לך רישיון. השאלה היא שאלה מכשילה, מי נוהג יותר טוב, גברים או נשים? למה זו שאלה מכשילה? מה זה טוב? אם בטוב הכוונה היא מי מגיע מנקודה א' לב' הכי מהר, הגברים מנצחים. אם השאלה היא מי מגיע מנקודה א' לב' ונשאר בחיים, או יש לו יותר סיכוי להישאר בחיים, או אז התשובה היא נשים. המעורבות של גברים ונשים בתאונות דרכים קטלניות מראה שברוב תאונות הדרכים הקטלניות 90% מהם גברים הם הגורם והם גם הקורבן. וזה למרות שנשים מהוות כבר 40% מציבור הנהגים בישראל, זאת אומרת אין פה פער מאוד גדול בין כמות הנהיגה של גברים ונשים. אז למה אני מראה לכם את כל הדברים האלה? כי יש פער מאוד גדול בין המצב הקיים לבין מה שנדמה לנו שהוא המצב הנכון. זאת אומרת, יש לנו אמונות מסוימות לגבי מה שמתרחש, בפועל הן לא תמיד מגובות בנתונים, והמטרה של התקשורת היא בסופו של דבר לשמר את זה. למשל, אחת הבעיות של גברים, התוצאה של המצ'ואיזם, היא שהם יחיו פחות מנשים. תסתכלו למשל על תוחלת החיים, אתם תראו שבין גיל 0 ל-45, שיעור התמותה של הגברים הרבה יותר גבוה משיעור התמותה של הנשים, וזה
חוזר על עצמו שוב בסביבות גיל 65. למה? כי בין 0-45 גברים מעורבים יותר בפשיעה, בתאונות דרכים, באירועים אלימים, בצבא, במלחמות, ולכן הם מתים יותר. אנחנו חוזרים לזה שוב בגיל 65, כי גברים הולכים פחות לבדיקות רפואיות. בכל זאת אני חזק, אני לא צריך את מערכת הרפואה. מגלים אצלם פחות מחלות שאפשר, אם מגלים אותן בשלב מוקדם, לטפל בהן, והם מתים יותר. נשים יותר משכילות מגברים כיום, אנחנו מהוות 54% ממקבלי התארים האקדמיים. ונסתכל גם על מי הם האנשים המזוהים כחכמים ביותר בעולם, אתם תראו שלושה גברים, יש להם 160 IQ, יש אישה שעברה אותם. הבחורה הנחמדה הזאת, יש לה ציפורניים מלאכותיות, שיסוף מלאכותי, היא חובבת בילויים, והיא נראית טומטם, נכון? נכון, לא יודע על האמת, זה דימוי. כי הבחורה הזאת מצייתת לכל מה שהיא ראתה במדיה כאיך להיות בחורה שווה. מי מרוויח יותר? אנחנו יודעים גם, והנתונים האלה של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שלא תחשבו שהבאתי את זה באיזשהו ארגון פמיניסטי חס וחלילה. אם תסתכלו, הפער בין השכר של נשים לגברים כשאנחנו מדברים על שעת עבודה ברוטו, נדמה לנו שכאילו הפרימיטיביים, אלה עם הפחות שנות לימוד, אצלם מן הסתם הנשים מקופחות יותר, אבל דווקא ככל שההשכלה שלנו יותר גבוהה, ככה אחוז השכר של האישה מהגבר נמוך יותר. זאת אומרת, הליברליים הם המפלים הגדולים ביותר, בטח בשכר. מה הם שני המקצועות היחידים שבהם נשים מרוויחות יותר מגברים? מי יודע? דוגמנות ו... דוגמנות וזנות, מה המשותף לשני המקצועות האלה? בשניהם תהי יפה ותשתתי. מה אתם אמורים להיות? הגבר הנחשק הוא חזק פיזית, הוא חזק כלכלית, הוא חזק מינית. האם רוב הגברים בישראל הם חזקים פיזית, מינית וכלכלית? לא. מה האישה אמורה להיות? אובייקט מיני. האם אנחנו נראות ככה? אנחנו לא נראות ככה. בואו נראה, באמת גם בזמנים הכי טובים שלנו אנחנו לא נראות ככה. מה הבעיה אם להפוך אישה לאובייקט מיני? קודם כל עצם עניין של אובייקט. ברגע שאת אובייקט, את פחות אדם, את לא אדם בעצם. ניתן לעשות לך דברים, ניתן להתחשב פחות במה שאת חושבת, וכמובן יש לך פחות סמכות. אם יש לך פחות סמכות בטווח הארוך, את מפסידה מזה עצמאות כלכלית. כמו שראיתם, אנחנו מרוויחות פחות. יש פה פרסומת שאני אדלג עליה בגלל שאין זמן, שהיא אולי הדוגמה הכי פנטסטית למה המצב, כי פרסומות הן השימור הכי טוב למצב השוק. מורן מתיאס, הפרסומת למפעל הפיס, הבחור המסכן, הבחורה לא רוצה אותו, אז הוא הולך ומשיג את מורן מתיאס, ואז יש לו גם מכונית, כי הוא זכה בפיס. זאת אומרת, מורן מתיאס ומכונית זה אותו דבר. זה סמל סטטוס. זה לא בן אדם. אגב, לדעתי גם גברים נדפקים בפרסומת הזאת, כי אף אחד מכם לא ישיג את מורן מתיאס, ובאמת אתם בכלל לא מעוניינים במורן מתיאס. אבל אומרים לכם שאתם חייבים לרצות את מורן מתיאס, כי אם יש לכם מורן מתיאס, יש לכם מעמד. זאת אומרת, כמו שאם יש לכם מכונית יקרה, אתם שווים יותר מהגבר השני, יש לכם יותר גדול כאילו, אז אם יש לכם דוגמנית בתור בת זוג, אתם שווים יותר מגבר אחר. זאת אומרת, האישה היא נכס שגם הוא מגדיר את הסטטוס שלכם בעולם. מה אנחנו מפסידים משימור המצב הקיים? אפשר לראות, אבל הטלוויזיה ואמצעי התקשורת רוצים בשימור המצב הקיים. מדיה ממוסדת, אלה אמצעי התקשורת, מדיה לא ממוסדת, אלה אמצעי תקשורת שבהם אנחנו מתקשרים האחד עם השני ולא מתווך. והנה, בואו נתחיל מהמדיה הלא ממוסדת. כל אלה חברות של ילד נחמד בן 17, הוא הבן של חברה של בן קומה שלי. ככה הן מציגות את עצמן בפייסבוק, הבנות מראש מסמנות את עצמן כאובייקט מיני. הבנות האלה הן התלמידות הכי טובות של השיטה. הן מיישמות אותה. את מתוגמלת אם את אובייקט מיני. את לא רק סובלת מזה, את גם מתוגמלת על זה. אם המקצועות היחידים שבהם את מרוויחה יותר מגברים זה דוגמנות וזנות, תביאו בחשבון שאת מתוגמלת יפה באופן כללי אם את משתמשת בעקרונות של המקצועות האלה גם במקומות אחרים. אם את אובייקט נחשק, את מקבלת יותר. זה הריינג' אפשרויות שהילדות האלה הבינו שהן משחקות בו.
הבנים לעומת זאת מציגים בתמונות הפרופיל שלהם גבריות הרבה יותר פעילה. הם שותים בירה, זה הגבריות. הם נמצאים במגרש כדורגל, גם זו הגבריות. והם פעילים בתנועות נוער, גם זו הגבריות. זאת אומרת, הם נמצאים במרחב כאנשים פועלים, הבנות לעומתן נמצאות במרחב כאובייקט סביב. אבל כשאנחנו מגיעים לאקטואליה לכאורה, התמונה שונה. הנה יונית לוי, הנה תמרי שלום, שתי מגישות האקטואליה הבחירות בישראל. שימו לב לגילאים, 32-36. והנה הבוסים שלהם. רק גברים. גם בערוץ 10, אתם יכולים לראות ככה ערוץ 10 מפרסם את עצמו. עדיין. אגב, מה זה עדיין? זה מלפני פחות משנה. התמונה, שרון גל וגדי סוכניק פשוט החליפו אחד את השני, גבר אחד מחליף גבר אחר. הרצועה הקבועה זה פרסומת של ערוץ 10 לעצמו. No girls allowed. בערוץ 2 גם רק גברים בהנהלות. לכאורה המצב נבחרת החדשות שלהם קצת יותר טוב, לא הרבה יותר טוב. תסתכלו את הפאנלים שהם מנהלים. בתוכנית המטה אף פעם הם נשים, באולפן שישי שליטה גברית, רינה מצליח מדי פעם מבליחה. תסתכלו את תוכנית הבוקר של קשת, גלית גוטמן יפה ונוצצת לצד גברים חכמים. מי הכי מבוגר על המסך? בנינו האמיצים יכולים להגיע בכיף לשנות ה-60 וה-70 שלהם. אלה שתי האנשים היחידות שחצו את גיל 45. 17% מהסיפורים החדשותיים, אישה נמצאת בהם בתפקיד המרכזי ב-83% גברים. 29% מהצוות עיתונאים הן נשים, 71% גברים. ואם נסתכל על התמונה שאני הכי אוהבת, הפסאודו חדשות. בערב טוב עם גיא פינס, חדשות הבידור, זאת אומרת שנורא מנסה כאילו לתת נוף החדשותי לדרש, בואו נודע לאמת. הסמל לסמכות על המסך הוא חליפה. הגבר ילבש חליפה, הבחורה לידו תלבש משהו נורא נורא קצר. אגב, שניהם היו בגלי צה"ל, הוא היה כתב הבידור שסוגר את המהדורה במקום הכי נמוך בליינר, היא הייתה כתבת הפלילים. תהיו מודעים לזה, דחו את המסרים האלה, תפיצו מסרים חלופיים, זה אפשרי. תודה.